טוב, אז היי לכולם, מה קורה? אני זוכרת ש... זה לכם כמה סרטונים, לא כזה הרבה, זה כזה יפה, אבל... טוב, ב10:30 יש לי זום, זה עכשיו 10:25, אז אני צריכה לסדר את הסדר. אז מתחילים בלשחק, אני משחקת וחוזרת. יהיה לכם בדוגמיה אחרת. התלבטתי, אני רוצה לעשות או גבוה או זה, אז שנייה. תסתכלו, מורידים את השיער. ואם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות או את הכובע הגבוה הזה, אבל אני מחליטה לעשות גולגול. וואי, יש לי דקה לזום. אני צריכה להיכנס. זה שווה יפה. זה טיפה... זה לא כמו שרציתי. אני חושבת שאפשר להתמודד. ככה אני לא הולכת לבית ספר. אז אין לי מה עכשיו לעשות תסרוקת של שיער שלי. היה זבע. וואו, זה יפה. ואם תרצו מדריך, כי עשיתי את זה פשוט מהר, אם תרצו מדריך אבל לאט לאט, תגידו לי ביי ביי.